כלפי בני העדה. כבישים וצמתים מרכזיים חסומים כבר שעות ארוכות, גורמים לפקקי ענק. בשעה זו עדיין חסומים, בצפון כביש 6 באזור אליקים, כביש החוף באזור פולג, שם מסתרחים פקקי ענק. במרכז, נתיבי איילון חסומים לתנועה, ממחלף ההלכה ועד לגוארדיה. גם בצומת גאה בכביש 4, עוד בצומת גאה, גם שם, סמוך לראשון לציון, גם חסום. עוד בשפלה, צומת בילו, סמוך לרחובות, חסימות בדרום, גם באשדוד, באשקלון ובצומת ראם. נכון לשעה הזו כ-20 עצורים, בשטח מתוח מאוד, במשטרה מבינים שהמצב נפיץ, אלפי שוטרים פרוסים ברחבי הארץ בהוראה שלא להביא להחמרת המצב. גם הכתבים שלנו פרוסים הערב בכל מוקדי האירועים, מהצפון ועד הדרום, גם במרכז הבקרה של נתיבי ישראל. אבל אנחנו פותחים איתך, גיא ורון, במשטרת זבולון, התחנה של השוטר היורה, אלפי מטריעים שמפגינים שם מחוץ לתחנה. כן, דני, לפני חצי שעה מפגינים עוזבים את צומת קריית אתא וצועדים לכאן, את תחנת משטרת זבולון. הם מתחילים לנענע את השער הראשי של התחנה, ואז כוחות גדולים של יס"מ שפרוסים כאן גם עכשיו יוצאים החוצה ופשוט, צריך להגיד, יורים לכל עבר בכינון ישיר, גם גז מדמיע, גם רימוני הלם. זה פוגע גם באזרחים, גם במפגינים, גם בתושבים שגרים כאן, גם בעיתונאים, אבל זה פחות חשוב, יורים לכל מקום. עכשיו אתה יכול לראות שההפגנה עברה למרכז כאן, מתחילה גם שריפה בשעה הזאת, שורפים את מרכז הצומת, ועם הרבה מאוד שוטרים שעומדים כאן, המפגינים מולם בעקבות אותה אלימות של המשטרה, מחליטים לעמוד ולא להפגין יותר, בעצם להתרחק מהמשטרה, רק לקרוא להם, מוחאים להם כפיים, חלק גם עושים תנועות מגונות, אבל ההפגנה שעוברת למרכז צומת זבולון יד בן צבי, כשהדקות אחרונות אלימות מאוד, יש 19 עצורים על ידי המשטרה, יש שוטר אחד שפצוע ועוד כמה מפגינים שראינו אותם מקבלים סיוע רפואי, הרבה מאוד נפגעים בגז מדמיע ומפגיעות של רימוני הלם, וצריך להגיד, אם נזיז את המצלמה, היס"מ נערך גם עכשיו, וכנראה שבהמשך עוד נראה עוד עימותים כבר בדקות הקרובות. בטוח מאוד במשטרת זבולון, ראינו גם מכונית שנהרסה. יוסי מזרחי, אתה בנתיבי איילון שחסומים עדיין. עדיין חסומים, דני, כן, אנחנו מדברים על הציר אולי הכי מרכזי במדינת ישראל שחסום כבר יותר משלוש שעות, והכל בידי משהו כמו 150 מפגינים, חלקם בני העדה האתיופית שמוחים כאן משעות אחר הצהריים, חסמו בהתחלה את אזור עזריאלי, רחוב מנחם בגין, אזור של קריית הממשלה, וכרגע, כפי שאפשר לראות, אני מקווה, בתמונות מעלינו, חוסמים את איילון דרום, הם עומדים מאחורינו, משהו כמו 150 איש, לא יותר מזה. יש גם גופים אחרים, הנכים שהצטרפו אליהם וגם אנרכיסטים שחיפשו הזדמנות לרכב על הפגנה כלשהי. ומה שקורה ממש בשניות האחרונות, רגע לפני שעברת אלינו, אז גם הציר המקביל, ציר איילון צפון, שהיה פתוח עד עכשיו, עכשיו הציר הזה ממש נחסם לפני משהו כמו 2-3 דקות. המשטרה שהייתה באזור היו, השקיפו עלינו, אותם קציני משטרה, הם עזבו את האזור, התרחקו מכאן כדי לא ליצור חיכוך, והמפגינים חוסמים גם את הציר הזה. אז נגיד בראש המשטרה בתל אביב היא צירה שמתכוונת להכיל את האירוע, לא מתכוונים להתערב, לא ליצור חיכוך, לאפשר את ההפגנה, אז בינתיים זה עובד, אין באמת חיכוכים מלבד כמה עניינים נקודתיים בין נהגים למפגינים, היו גם כמה פצועים, מכונית ואופנוע ששילמו בחייהם, אבל יותר מזה... יוסי, ממש אנחנו מקבלים כרגע של רכב שמותקף באזור עזריאלי. רכב שהותקף, בדיוק, ליד קריית הממשלה, נהג שביקש לעבור, דני, ולא נתנו לו לעבור, התעקש לעבור, ואז התחילו להשליך לעברו אבנים. הבלשים בתמונות האלה אפשר לראות, התערבו, לקחו אותו לתוך קריית הממשלה והגנו על חייו. אז מבחינת מבחן התוצאה אפשר להגיד שזה די עובד למשטרה בינתיים. מי ששילם את המחיר זה עשרות אלפי נהגים שממתינים כאן משעות אחר הצהריים, כל אחד עם הסיפור שלו, שרוצים לחזור לחייהם ולא יכולים. חלקם אומרים לנו, איבדנו את הסימפתיה למפגינים אחרי התנהלות כזאת, כרגע מחכים לפיזור, ונדמה, אם זה ימשיך כך, שזה יהיה פיזור שקט. איילון סגור. יוסי, תודה רבה לך. אנחנו עוברים אליך, תמיר סטיינמן, אתה ליד קריית מלאכי. מפגינים וחסימות גם אצלך. כן, נכון, דני, בשעות האחרונות המחאה הזאת מתרחבת גם לדרום בכמה מוקדים, כאן בקריית מלאכי, כביש 40 וכביש 40 וכביש 3, הצומת הזאת, צומת קסטינה, אז יש כאן כ-500 בני העדה האתיופית חוסמים את הכביש, יש כאן עברה של צמיגים בכמה מוקדים, יש כאן כוחות כיבוי וכוחות משטרה, ונבקש עכשיו מאיציק להפנות את המצלמה למה שקורה כאן עכשיו. אתם יכולים לראות מצד אחד את המשטרה ש... עכשיו נערכו כאן, נפרסו כדי לפנות
לזהות את אותם מפגינים, ומהצד השני למעשה כמה עשרות בני העדה האתיופית הם חוסמים עכשיו את הכביש, וממש בעוד כמה דקות המשטרה, כך אנחנו מבינים, צפויים לפנות את אותם מפגינים כדי לאפשר לתנועה. יש כאן פקקי ענק, והמטרה היא באמת מצד אחד לנסות ולהכיל את ההפגנה הזאת, את המחאה, את הזעקה הזאת, אבל מצד השני לאפשר אורח חיים בכל זאת כאן. ועכשיו אתה יכול לראות נערכים, נשמעו כאן כמה נפצים לפני מספר דקות, ועכשיו ככה בדקות הקרובות אני מניח שאנחנו נוכל לראות את ההתרחשות כאן מאחורי. לקראת פינוי בכוח 52 על כביש 40 בדרום, על המהומות והלוויה של סלמונטקה שקדמה להן, הכתבה של גיא ורון, ברנו דגניה ופורת נסר. בכל רחבי הארץ, לבוא בנותו של סלמונטקה, יהיה לשוטרים בקריות. עוד זורקים אלינו, גם אבנים, כאילו תיזהר על הצלם שלנו. התחילו מעצרים, גם זכוכיות, אנחנו ננסה שלא יפגעו בנו. בתל אביב מחלף השלום נחסם למשך שעות ארוכות בגלל ההפגנה בצומת עזריאלי. בשעה 6:30 המפגינים ירדו מנתיבי איילון והתעמתו עם השוטרים. בקריות חסמו מאות מפגינים את צומת קריית אתא, הביאו צמיגים והתעמתו עם כוחות משטרה. לפחות 16 מפגינים נעצרו. מה אמרנו? נפצעתם מהאנשים שלנו בלי כלום, בלי כלום. נפצעתם בגלל האופציה נפצעתם פה. למה? למה? מה אנחנו? שונים? לא שונים. מאות אנשים בהם בני משפחה, חברים ופעילים במחאה למען בני העדה האתיופית. ליוו היום את סלמונטקה, זכרו לברכה, למנוחות בבית העלמין תל רגב שבקריות. אביו ספד לו ואמר בכאב, לא באנו לארץ בשביל שירצחו את בנינו. צומת קסטינה נחסם לתנועה לכל הכיוונים, כביש 4 נחסם במחלף ראשון לציון, חסימות כבישים היו גם בכביש החוף ובצומת יוקנעם, בכביש 70 אחרי שעשרות מפגינים התעמתו עם שוטרים. היקר שלי, רצח, ילד בן 18, סלמונטקה, ילד תמים, ילד טוב, שעוד לא הספיק שום דבר בחיים שלו, מה הגיסה פה? אלה הגיסטאפו, אני בכוונה אומר את זה, אלה רוצחים אותנו, שחורים יהודים. אתם שומרי החוק, אתם לא בן אדם, מספיק כבר. זה משנה זה שיש אנשים שנהרגו מיורים ומסיטואציה שבהם מתקולים שוטרים. ופה אנחנו באים להעביר נקודה מאוד ברורה. זה לא יקרה יותר, חלאס. מפקד תחנת זבולון התייחס היום לראשונה לתקרית הקשה ולרעים שבאו בעקבותיה. מרגע השלב של העברת צמיגים, הצתה של רכב, ידועי הבאים מכיוון שוטרים, זרקת בקבוקים לכיוון השוטרים, ירי זיקוקים לכיוון השוטרים, נאלצנו להפעיל כוח סביר על מנת לפזר את ההמון. העימותים האלה הם המשך של המהומות שהיו אתמול, רק בעוצמה גדולה והרבה יותר.
ואיך אמור, כבישים קוקים בכל הארץ, גם בשעה הזו, הדבר הדונת בצומת גאה. נכון, דני, צומת גאה חסום לתנועה, המפגינים הבעירו שם צמיגים, אבל שים לב מה קורה עכשיו, המפגינים התקדמו לתוך העיר, היכן שיש את השוטרים שניתן לראות עכשיו על המסך, הם עד עכשיו היו מאופקים, לא התקרבו למפגינים, אבל עכשיו הם נערכים כאן לפינוי, משמאלם יש את המפגינים, אנחנו מדברים על כ-500 אנשים שהגיעו לכאן לפתח תקווה, המפגינים משעות הצהריים, המשטרה לידם. לא נרשמה אלימות עד עכשיו במשך כל היום הזה בפתח תקווה, צריך לציין את זה, אבל עכשיו נראה שיש איזה מין התגרות, המפגינים צועקים לעבר השוטרים, מקללים אותם, ומצד המשטרה, נכון לעכשיו, יש איפוק, לא מתכוונים לפנות אותם בכוח, נותנים להם להפגין, אבל נראה שבדקות האחרונות המחאה, ההפגנה כאן בפתח תקווה מעלה הילוך, נהגים שניסו לעבור כאן, כל מיני מקרים דחופים נתקלו באלימות של המפגינים כלפיהם ונאלצו לעשות אחורה פנה, זו תמונת המצב נכון לעכשיו כאן. כבישים חסומים בכל רחבי הארץ, תודה רבה לך. ברנה טגניה, חוזרים אליך בתל אביב, ואתה לגשר עזריאלי, דיווחנו על כך, ואני רואה שזה עדיין המצב, איילון עדיין חסום, ברנה. כן, תכף נראה אותו. אתם, אתה איתי? עכשיו כן. כן, דני, איילון כאמור, חסום כמעט 4 שעות, השוטרים של משטרת תל אביב כן נותנים להפגנה הזאת להתמשך, אבל אני שומע שזה עניין של זמן עד שיפנו את המפגינים בכוח. אני רוצה לדבר איתך קצת על איך התארגנה ההפגנה הזאת. ההפגנה הזאת התארגנה מרביתה על ידי קטינים ברשתות החברתיות שאמרו לי, שמע, אברהם, מאז 2015 עד מותו של סלומון טקה אנחנו עשינו הפגנות מנומסות, הפגנות ממלכתיות, הקשבנו להורים שלנו והקשבנו גם לנבחרים שלנו, אבל שום דבר לא השתנה. אז הם אומרים, אנחנו עושים הפגנות בו זמנית בכמה מוקדים, והתמונות שראינו ב-2015 רק ילכו ויתבעו. אני יודע שבמשטרה עושים מאמצים גדולים, בין היתר מגייסים את הקצינים בני העדה האתיופית לדבר אל ליבם של המפגינים, אל ליבם של המנהיגים, בינתיים נתק מוחלט. אבל אני אומר, אני חושש, דני, התמונות הקשות שראינו ב-2015, נראה אותן עוד הרבה יותר חריפות, עוד הרבה יותר זועמות, ואומרים לי שני מוקדים על הרקע, בימים הקרובים יצטרפו וילכו לשדה תעופה, רוצים לסגור את שדה תעופה, כמוכן שים לב דני, את קיסריה, רוצים לחסום את ביתו של ראש הממשלה, אנחנו רוצים להגיע גם לקיסריה. כן, ההפגנות האלו רק יחמירו לפי הערכה שלך. תודה, ברנה. משה נוזמן כתבנו לעניין המשטרה, חקירת מח"ש בעיצומה, ונדמה שהשוטר היורה צריך להיות מוטרד. בשלב הזה בעינה עומדת הערכה שהקצין שירה לא התכוון להרוג, וייתכן שאפילו רצה באמת לירות לרצפה או לרגליים, אבל נכון לעכשיו ממצאי החקירה לא תומכים בטענה שלו שנשקפה לו סכנת חיים של ממש שהצדיק הירי, לבטח לא בדרך שבה הוא בוצע. גם היום הוא נחקר במח"ש, נעשו גם כמה שחזורים בזירה עם עדי ראייה, אך לא עם השוטר עצמו. אתמול נגבתה עדות גם מאשתו, שהייתה במקום האירוע עם שלושת ילדיהם, אך כנראה לא יכלה לשמוע את חילופי הדברים בין השוטר לבין חבורת הצעירים. בידי החוקרים גם סרטונים של מצלמות אבטחה באזור. החשד שעולה נגד הקצין היורה הוא הריגה בקלות דעת, שזה סעיף מופחת בחומרתו מבין עבירות ההמתה, ועדיין העונש המקסימלי עליו הוא עד 12 שנות מאסר. במח"ש ניתנה עדיפות גבוהה לחקירה הזאת, אבל נראה שהיא לא תסתיים בימים הקרובים. במקביל, מגיעות לארגון נשות השוטרים והסוהרים פניות מבני משפחות של שוטרים שמעלים חשש
מפגיעה פיזית בשוטרים. הפניות האלה מסתמכות בעיקר על קריאות הסתה ואמירות בוטות מאוד שעולות ברשתות החברתיות, ובהקשר הזה הנה דברים שאומר לכתבנו אבי סדרינה, קרוב משפחתו של השוטר שירה. ים של יוניקים, גם אחרי שלוח השמיעים, אחרי שלעמיד שלו, יתנו את השם, אז יתנו את התמונות שלו, רוצים לחפש פה שלו את התמונות עם הילדים הקטנים שלו, שואלת את אבי, אם אתן ארבע, ילדה בת שש, יתנו, אני לא יכול לסכום לי, ואתה לא רואה לי שלושה את תשע, תעשו לו את התמונות של אבא שלו, נכנסו אפילו תמונה, ותשאו שם, זה לא זה משהו שלו, איזה פתאה לשוטר, או שהוא ילד את הלכת עם הילדים שלו, פתאום אמר להם, אני רוצה לעבוד איתו. כן, אנחנו חוזרים בשידור חי אליך גיא ורון, משטרת זבולון, ושם בעצם הכל החל, ושם מתלהטות הרוחות. כן, דני, בחצי השעה האחרונה עימותים כאן בין המשטרה לבין המפגינים. כרגע המוקד הוא כבאית שמגיעה בניסיון לכבות את השריפה שהדליקו במרכז הצומת. המפגינים לא מאפשרים לנגש, אנחנו רואים אבל גם לא מעט כוחות של סם שנמצאים אחריה. סביר להניח שבדקות הקרובות יחל עימות, הנה, ואנחנו יכולים לראות שהסמיתים מתקרבים ומתחילים לפנות את הציר בשבילם. זה די סטטי בדקות האחרונות, אבל ההפגנה כאן ממשיכה כל הזמן עם נפצים מצד המפגינים, רימוני הלם ועשן מצד המשטרה. הפגנה שהתחילה רגוע יום, שקטה בצומת קריית אתא, בלי אירועים חריגים. התמונה היותר חריפה שם זה אותה מכונית ששרפו, צריך להגיד, זו מכונית שהגיעה מגריטה, מכונית שלא הייתה בשימוש, אבל ששרפו אותה במרכז הצומת. הם עוברים לכאן, וכאן העימותים כשמנסים בהתחלה לפרוץ את תחנת המשטרה. היס"מ יוצא החוצה, מפזר אותם עם הרבה מאוד ירי של הלם וגז, ועכשיו העימות מול הכבאית, והדרך לנסות לכבות את השרפה. זה כנראה יימשך עוד דקות ארוכות, כנראה גם לתוך הלילה. תודה רבה, גיא. בואו נלך לירושלים, מאוד לא כדאי להיות בשעה הזו בדרכים. ירון אברהם, אתה בכניסה לבירה. נכון דני, ואני חייב להגיד לך, אנחנו מסקרים הפגנות לא פעם, הפעם קשה לנו אפילו לדבר כאן עם המפגינים, יש כעס די כללי, לא רק על המשטרה אלא גם עלינו, על התקשורת, גם אולי על מוסדות אחרים ברחבי המדינה, וזה בא לידי ביטוי גם בשידור שאנחנו מנסים להוציא מכאן. אני יכול להראות לך את התמונות בכניסה לירושלים, אלו התמונות, יש כאן בין 100 ל-200 מפגינים שפשוט חוסמים את הכניסה לעיר הבירה, גשר המיתרים, הציר המרכזי של עיר הבירה שחסום כבר כמה שעות. זה התחיל אחר הצהריים עם ההפגנה של החרדים הקיצוניים, וזה ממשיך עכשיו עם ההפגנה של יוצאי בני העדה האתיופית שמאוד כועסים, וההפגנה כאן בבירה רק הולכת וצוברת תאוצה ככל שהשעות נוקפות. דני, תודה. ירון, אנחנו עוברים אליך. גל חן במוקד השליטה של נתיבי ישראל, שם רואים במבט על את התמונה העגומה של כבישי ישראל בשעה הזו. נכון דני, כאן במרכז התנועה של נתיבי ישראל אנחנו מקבלים תמונת מצב עדכנית על מצב הכבישים והחסימות והפקקים כמובן, במסכים שמאחוריי מגיע שידור ישיר מהכבישים, וזו תמונת החסימות והעומסים העדכנית ביותר. כביש 4 חסום במספר מוקדים, במחלף ראשון לציון המפגינים אפילו תלשו עצים וחסמו איתם את הכביש, המשטרה ניסתה לשחרר את הפקק, לתת לנהגים לנסוע לכיוון השני ללא הצלחה. כביש החוף בפולג גם חסום לשני הכיוונים. כביש 40 חסום לפחות בארבעה מוקדים, כמעט בכולם שורפים צמיגים. בכביש 431 בבאר יעקב גם חסום, כביש 6 במחלף אליקים, ותוסיף לכל אלו, לכל הכבישים הבין עירוניים, גם את החסימות בתוך הערים. המצב עגום דני, מאות נהגים מתקשרים למוקד כאן בניסיון בכל זאת להבין מה אפשר לעשות, לאן אפשר ללכת, אבל התשובה של המוקדנים היא פשוט אותו דבר כל פעם, אין מה לעשות. גם הדרכים החלופיות לדרכים הראשיות פשוט חסומות. אז ההמלצה של המשטרה וההמלצה שלנו מנקודת המבט כאן היא, אם אתם לא צריכים לצאת לכבישים בשעה הזו, תחכו קצת, תעשו את זה אחר כך. מי שיכול לא לצאת לדרכים, גל, תודה רבה לך. אני רוצה להפסקה, אחר כך עוד עדכונים על ה...